בהפתק בס אל קומיניון בדאוכתי כבירה. קומיניון, מי שלכנה בנסמי בת מצווה. קומיניון די סנה אלפי הלבנט כנתבדי תרוח לתתלע מן אלבית. פרח כאן פקניס, ופי אלפרח כאן אל עריס ולערוסה. עומדים לפני ארון הקודש, מכאן שפי סל ואקלו, חגת סיידי, לא. כאן הולכו כניס אל עריס ולערוסה, כאן אל חזן יגווס הום, ואגומרין ואומן חרגים ברק, כאן הוא ידעו מעל בכדר זיירה ומלאבס. ויושבים שם... המשפחות נסירן מערגל.